בוקר טוב מקיבוץ להבות חביבה. שימו לב לעץ דקל, אנחנו כרגע מטפלים בו. הצלחנו להציל אותו, כנראה. העץ הזה לפני חצי שנה, יותר אפילו, הותקף. עכשיו אנחנו באים לרסס שוב, בשביל לנסות להציל את העץ. אז אם גם לכם יש בעיות עם חתקונית הדקל, חרק מאוד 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 בעייתי לעצי הדקלים. הם ממש כנראה לא אוהבים אותו, ואנחנו צריכים לטפל בו על מנת להציל את העצים. תתקשרו 052-3515-382. תודה.